שמה למה? אני קראיתי לך שמישהו. תהיה שמה למה, ואיזה שולטי למה. תבין דפור. את אנדרה קומה. עושה. קודי קרי. אנו עדי קודי קרי. עתיד אלן. ון. שמה למה. יש. תבנד. אלה קריאנה. תפוש כדי קריאה. נון מבינה. נון משתורה הנה. נון משוואה. נון מיילמר. האלה פוש כדי. נון מהמה עקשה. האל שנו לשתור המשמור. הבוקי צ'וקי. האל שנו. העקשה. השוואה. האל שנו. השתר. שוב הדיבה. הייתי מעניין שם. שוב הדיבה. ההתר, הקסטוסיאנה, הקאבה. הלוסוויה. הלוסוויה. האל שמול, האוק, בשל, אומרת לי אוקסה, אומרת לי התר. הקרוגדילה, תפיד את חול. אין. אור, שוין.